טוב, חזרתי, הייתי מקודם בלייב והגיע השליח שלנו של כל המוצרים של שביט וגם פרוביוטיקה שהגיעה אלינו. אז אנחנו בסרטון לייב על הפרוביוטיקה ואני אתחיל מעט חלה ואני אספר לכם קצת איך זה התחיל אצלי, הרומן שלי עם הפרוביוטיקה. אז לפני 5 שנים, מי שעוקב את החיים מכירה את הסיפור שלי, חליתי במחלת כבד, עליתי עוד 20 קילו, וניסיתי ככה כל מיני דיאטות, ולמזלי אחרי שנה הבנתי שזו לא הדרך לירדה במשקל, ובטח לא להבראת הגוף, וככה עברתי לתזונה בריאה יותר. ובעצם מה שקרה, וזה קורה להמון נשים, זה שכשעוברים לתזונה בריאה יותר, הגוף חווה איזושהי רגרסיה. א', כי הוא צריך להסתגל לתזונה חדשה, וב', כי אין לו מספיק חיידקים פרוביוטיים. אז מה זה פרוביוטיקה? פרוביוטיקה זה בעצם חיידקים פרוביוטיים שהם נמצאים במערכת העיכול שלנו בצורה טבעית, הגוף יודע לייצר אותם. זה נכס אדיר למערכת העיכול. מערכת העיכול לא יכולה בלי חיידקים פרוביוטיים. הם בעצם עוזרים לעיכול תקין יותר, לזרימה של כל תהליך העיכול, ותהליך העיכול הוא תהליך מאוד ארוך. הגוף מעביר את האוכל בהמון תחנות, מהפה והוושט והקיבה והטריסריון והכבד והמעיים, שזה שתי תחנות, המעי הדק, המעי הגס, ועד שזה עובר לתאים. אני אגב, אני אמורה ללדת, עוד לא ילדתי, אל תדאגו, אני אספר לכם כשאני ילד. כל שכם יודעת, נו, ילדת, לא. ובקיצור, תהליך העיכול הוא תהליך מאוד מאוד ארוך וסיזיפי, והחיידקים האלה מאוד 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 עוזרים. וברגע שיש תופעות לוואי, בין אם זה תופעות לוואי אגב שקשורות להבראה של הגוף, כלומר אני עוברת לתזונה טובה יותר, אני קוראת לזה משבר ריפוי, כלומר הגוף נמצא באיזשהו משבר, אבל שבסוף מוביל למשהו טוב, ובין אם זה הפוך, אנשים שגם אוכלים יותר מדי ג'אנק ופתאום הגוף מתחיל לזייף, אז אין להם מספיק חיידקים פרוביוטיים, וגם אם יש להם, הם לא תמיד זמינים. וברגע שאני באה ומתחזקת את הגוף שלי לתקופה, אני אסביר רגע איך עושים את זה, אז הגוף מאוד מתחזק, התופעות לוואי יורדות, יש פחות גזים, פחות נפיחויות, יש יותר יציאות, פחות עצירות, ומרגישים הרבה יותר טוב, וזה נותן כוח, זה נורא נורא מעודד, כי תחשבו שאם נניח אתם משנות את התזונה שלכן, ואתן מצפות להרגיש יותר טוב, כי תזונה בריאה היא גורמת לנו להרגיש יותר טוב, ופתאום אתם לא מרגישות טוב, ופתאום יש גזים ונפיחויות, אז אתם לעצמכם, יו, לא יכול להיות, אני עושה משהו טוב לגוף וזה מה שאני מקבלת מהגוף שלי. אז חשוב שתדעו, זה רגרסיה, זה טוב, וכדי להפחית את זה, כדי שיהיה לנו נעים בתהליך השינוי, אני מאוד ממוצא לקחת פרוביוטיקה. כשאני הייתי חולה והייתה לי את המחלת כבד, לקחתי במשך שנה שלמה פרוביוטיקה כל ערב, שתי קפסולות לפני השינה, בין אחד לשניים, וממש הרגשתי איך הגוף שלי מתחיל להסתגל, גם לתזונה הבריאה, גם מבריא עצמו, בסופו של דבר רקמת הכבד שלי נבראה לגמרי, מבחינת הרופאים זה נס, זה לא דבר שיכול לקרות, וזה פשוט מדהים, כי כל הרקמות בגוף שלנו, מלבד רקמת השיניים ורקמת העצבים, יכולות להתחדש, ומה שאני עושה היום, בעצם מאז שסיימתי את השנה הראשונה, והגוף ממש הבריא לגמרי והתרגל לתזונה בריאה, אני לוקחת אחת לשלושה חודשים, אני מתחזקת עם הפרוביוטיקה. עכשיו בטח אתם שואלות את עצמכם, אם הגוף מייצר את זה, אז למה? נגיד עכשיו את בריאה, הכל תקין. אז למה אני לוקחת א', כי אני מאמין שלי זה ש-80% זה ה-100% החדש. מה זה אומר? זה אומר ש-80% אני אוכלת בריא, ו-20% לא. כן, יש לי סטיות, נפילות, איך שתקראו לזה, פינוקים, נחמות, אז אני רוצה בעצם לחפות על ה-20% שלו, ואני... שחי היום אורח חיים בריא ובאמת מקפיד ואין לו סטיות ואין לו זה, אין לו שום נפילה, עדיין אין מה לעשות. המזון גם הכי איכותי שיש, זה לא כמו מזון שגידלו אבות אבותינו. אנחנו חשופים להרבה יותר רעלים שלא רק מגיעים מהתזונה, נוסיף לזה את הסטרס, את הלחץ הנפשי שיש היום. כלומר, יש לנו היום המון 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 מקורות של רעלים שפוגעים בנו, ובעצם גורמים לכך שהחיידקים הפרוביוטיים שלנו ילכו והתמעטו, ואנחנו רוצים לעזור לגוף, וזה פשוט מוצר מדהים. להזיק הוא לא מזיק, להוסיף הוא מוסיף. מה חשוב מאוד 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 כשקונים פרוביוטיקה? למה צריך לשים לב, אוקיי? קודם כל חשוב לדעת שהיום השוק מוצף, יש מלא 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 מוצרים של פרוביוטיקה, ותאמינו לי, אני עשיתי איזה מחקר מאוד מאוד גדול, ואחד החסרונות שיש לרוב הפרוביוטיקות זה שהן חלביות, אוקיי? שהן עם רכיבי חלב. למה הן עם רכיבי חלב? כי זה גורם לכך שהפרוביוטיקה תחזיק לי יותר זמן, כביכול היא תהיה יותר משומרת. אבל מה הבעיה? רכיבי חלב הם חומציים לגוף שלנו. מה זה חומצי? חומצי זה מפר את האיזון הבסיסי של הגוף. ומה הפרוביוטיקה עושה? פרוביוטיקה מאזנת את הגוף. אז איך זה יכול להיות שהמטרה של הפרוביוטיקה זה לאזן את הגוף, זה להביא את הגוף למצב בסיסי, ושמים ברכיבי חלב.
כאילו סותר אחד את השני, זה לא נתפס, נכון? זה לא נתפס. ולכן אנחנו רוצות פרוביוטיקה שהיא תהיה צמחית לגמרי. וכשאני מדברת על פרוביוטיקה צמחית, אני מדברת גם על ההרכב שלה, עוד מעט נעבור על ההרכב ונבין מה יש בתוך הפרוביוטיקה הזו ספציפית, ואני גם לא רק מדברת על ההרכב, אלא גם על הקפסולה, אוקיי? כי גם הקפסולה צריכה להיות צמחית ובטח לא מפלסטיק. וכאן יש לנו פרוביוטיקה שהיא צמחית, גם הרכב של הצמחי וגם הקפסולה של הצמחית, ולכן זה פרוביוטיקה מדהימה מדהימה. הדבר השני, לא בטוח שמעניין את כולם, אבל מי שככה חשוב לה כשרות טובה, זה בהשגחת הבדץ, זה כשר פרווה כמובן, כי אין פה רכיבי חלב, וזה כשרות מעודרת, ובדרך כלל כשרות מעודרת מייקרת את המוצר, וכאן יחסית יש מוצר שהוא לא יקר, וזה נורא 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 נורא, נורא כיף. אני מזכירה לכם שהיום עד חצות אנחנו במבצע על 3 מארזים. 3 מארזים ב-249 שקלים, שזה באמת בדיחה, זה מצחיק, אתם יכולות לקנות דרך זולברי, ואני ממליצה אם כבר, אתם נכנסות לזולברי, לאתר שלנו, לאתר האונליין, לאוכל בריא, יש שם גם מוצרי טיפוח חדשים שהכנסנו מלפני שבועיים, ויש שם בכלל את כל מה שצריך למזווה בריא. אחרי זה אני אצא לכם פה סיבוב, אני נמצאת פה במחסן שלנו, נראה לכם קצת עוד מוצרים מעניינים, נורא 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 כיף לראות, אבל נחזור לענייננו, בסדר? קודם כל, אז מה שאמרתי, חשוב להקפיד שזה יהיה פרווה, שהכמוסה תהיה צמחית, וכמובן שהתחולה תהיה צמחית, שיהיה לפחות מעל 20 ביליון חיידקים, בסדר? מעל 20 ביליון חיידקים, כאן יש 25 ביליון, אז זה מצוין, זה לאלה ולאלה. ובואו נראה מה יש לנו, אוקיי? יש לנו פה תערובת חיידקים פרוביוטים מ-10 זנים. אני לא זוכרת בעל פה מה כל אחד עושה, אבל יש לי פה את הרשימה, אז אנחנו פשוט נעבור אחד אחד. אז יש לנו פה את האספידולוס, אוקיי? שזה חיידק פרוביוטי שהוא בעצם תומך ביציאות תקינות ובירידה במשקל. זה אומר, כשאני מדברת על ירידה במשקל, אגב, אני מדברת על ירידה במשקל בריאה, על בעיקר לא שריפה של, לא עיבוד נוזלים, אלא שריפת שומנים. כשאנחנו שורפים שומן, אתם תראו יותר ירידה בהיקפים מאשר ירידה במשקל, כי משקל מושפע לא רק משומן. משקל זה כל הגוף שלנו, אוקיי? זה השרירים, זה הגידים, זה הנוזלים ששוקלים המון, אנחנו 70% מים. תחשבו, 70% מהמשקל שלנו זה מים, והרבה פעמים אנשים יורדים במשקל. שנייה. אז נראה לנו שהעמידה של החצאית, של המכנסיים, קשורה רק למה שאנחנו אוכלים, ואולי לכמויות הספורט בטוח. יופי, שומעים טוב, בסדר. לא, גם קודם התקשרו עליה, וזה עשה לי איזו תקלה. איפה היינו? אז כשאני מדברת על יציאות תקינות, זה באמת ירידה של שומן, ירידה של רעלים, ירידה שהיא טובה לגוף, גם אם יורדים פחות, אבל יורדים שומן, זה הרבה יותר טוב מאשר לרדת מלא ולרדת נוזלים, או חלילה לפרק שרירים. הדבר הבא שיש לנו בפרוביוטיקה הזו, זה לפלנטרום, שזה משפר ספיגת ברזל, מונע קנדידה ועוזר למעי רגיז. שזה מאוד מאוד חשוב, הרבה פעמים יש בעיה של ספיגה בגוף, הגוף לא סופג, לא ברזל, לא ויטמין C, ומה שיקרה זה שאתם תיקחו נגיד תוסף של ברזל, אבל הגוף לא יספוג אותו, אז התוסף הזה פשוט ילך לאיבוד וחבל, אז בפרוביוטיקה הזו יש גם חיזוק של הגוף לספוג ברזל, ברזל מאוד מאוד חיוני להירנות שלנו, לתפקוד של הגוף, בטח לנשים בהיריון וגם אחרי לידה, אז זה מאוד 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 חשוב. הדבר הבא זה ללקטיס, שזה בעצם מעכב צמיחת חיידקים, שזה אומר, בגוף שלנו, תראו, יש מלא חיידקים, וזה דבר טבעי וחיובי, העניין הוא שלפעמים יש עומס, אוקיי, עומס של חיידקים, וברגע שהגוף יודע לבסט את זה, אז אנחנו שומרים על איזון, ואנחנו בעצם שומרות על הבריאות שלנו. יש לנו את האלקסאי שהוא מעודד את פעילות מערכת החיסון, זה אומר שהוא מחזק את מערכת החיסון, הוא מסייע במצבים של זיהומים, אנשים שיש להם כל מיני דלקות, דלקות בדרכי השתן, קנדידה, מחלות מעיים, זה מצוין, והוא מגביר את יצור החיידקים הטובים במעיים. גם במעיים שלנו יש חיידקים, יש גם חיידקים טובים, ואנחנו רוצים תגבורת מהם. לונגום, אוקיי? בי לונגום זה מפריש חומצה לקטית המאזנת את החומציות ומונעת התרבות חיידקים לא ידידותיים. שוב פעם אנחנו חוזרים למקום של הבסיסיות, אנחנו רוצות להיות כמה שיותר בסיסיות. יש לנו את הבי
ביפדום שהוא משפר את פעילות מערכת החיסונית וגם בעל תכונות אנטי זיהומיות. תשימו לב שבעצם כל הרכיבים שיש לנו כאן הם רכיבים שמזרים לירידה במשקל, עוזרים ליציאות תקינות, מחזקים את המערכת החיסונית, מחזקים את החיידקים הידידותיים, דואגים לסביבה בסיסית. כלומר, זה ממש נשק נקרא לזה במרכאות, שעוזר לגוף להתמודד עם כל הרעלים וכל הג'יפה שנכנס פנימה וגם הגוף סופג מבחוץ. אני יכולה עוד להמשיך, אבל אני לא רוצה עכשיו כאילו להעלות אתכם, זה באמת, אתם יכולות לקרוא את זה, שמתי את כל הפרטים מסודר גם באתר וגם בדף שלנו. אנחנו שומרים פה את הפרוביוטיקה בקירור, שזה עוד נתון שהוא חשוב. אני מאוד נמצא גם כשאתם קונות פרוביוטיקה, אחרי שפתחתם אותה, לשמור אותה בקירור. קירור גורם לכך שהרכיבים בפנים יישמרו איכותיים, לא יתחמצנו, לא יתקלקלו, ובאופן כללי מומלץ לשמור את כל מה שמתחמצן, שזה בעיקר אם נדבר על מזון, זה אגוזים ושמנים מסוימים, אז גם לשמור בקירור זה נורא נורא עוזר, זה ככה טיפ על הדרך. ואני אמרתי בלייב הקודם, איך בעצם מתחילים לקחת. אז תראו, אם יש איזושהי מחלה ספציפית, יש איזושהי מחלת עיכול, יש קשיים בעיכול, יש איזושהי דלקת, משהו שהוא ככה לא תקין עם הגוף, אז מומלץ לקחת לפחות למשך 3 חודשים, ולראות איך הגוף מגיב. אם אתם רוצים שיש תגובה טובה, אני ממליצה להמשיך ובאמת לחזק את הגוף עד שהוא מגיע למצב שכבר אתם בריאות לגמרי. זה מה שאני עשיתי, לקחתי במשך שנה. אחרי שכבר הגעתם למצב שהכל טפו טפו תקין וטוב, אפשר פשוט לתחזק 1-3-4 חודשים. אני אוהבת 1-3 חודשים. אני לוקחת פרוביוטיקה, אני עושה גם במקביל ניקוי רעלים, ותקשיבו, זה מדהים, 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 מדהים. אין דברים כאלה. אני ממש, ממש, ממש ממליצה. אני אסכם ככה, בעצם מה הפרוביוטיקה עושה? היא משפרת ספיגת מזון, אוקיי? דיברנו על זה מקודם. היא מייצרת חומרים מזינים לטובת תפקוד המערכות של הגוף. היא מטפלת במעי רגיז, היא מטפלת בדלקת שתן ודלקות כרוניות אחרות. היא מחזקת וממריצה את מערכת החיסונית. היא נלחמת בזיהומים, היא מונעת אלרגיות, היא נלחמת בפטריות, למי שיש להם פטריות. היא מונעת עצירות, מונעת ריח רע מהפה, מונעת מחלות מעיים וסרטן, עוזרת בדלקות, שיפור ביוטיקול, הגברת פעילות תאי דם לבנים, שוב מערכת החיסונית, הגנה ממחלות. הגנה מחיידקים ונגיפים, היא עוזרת לאור להיות יותר יפה, עיכול תקין של פחמימות חלבונים ושומנים, ספיגת מזון אמרנו, השמנה, פירוק לקטוז בצורה יותר טובה מי שאוכלת רכיבי חלב, ועוזרת לייצר ויטמינים של K ו-B, ועוזרת לטיפול בליקובקטור ולהפרעות מטאבוליות. בקיצור, כמו שאמרתי לכם, חיידקים פרוביוטיים זה חיידקים שהגוף מייצר, עם השנים החיידקים האלה הולכים ומתמעטים, הגוף שלנו נחלש, אנחנו יכולות לעזור לגוף, בוודאי למישהי שסובלת מאיזשהו תסמין, בוודאי שזה מומלץ לה, מי שרוצה פשוט לשמור על עצמה ולחזק את עצמה, אז אין בעיה, אם תקנו עכשיו במבצע את 3 חבילות, יהיה לכם את זה למשך שנה, זה מדהים, התוקף כאן הוא ארוך, אני אגיד לכם מדויק, הנה זה עד 12-2021, זה כמעט שנתיים יש לכם את זה, אז זה חבל על הזמן. אנחנו מוכרים באתר חבילה של פרוביוטיקה ב-100 שקלים, בנות, זה מחיר צצה, מחיר בדיחה, ועכשיו זה במבצע, אוקיי? 3 חבילות, מי שתזמין 3 חבילות ב-249 שקלים, זה ממש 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 שווה. יש לנו שניים הארץ. אם אתם מזמינות עוד דברים באתר, מעל 349 שקלים משלוח חינם, ואני כבר ממליצה לכם, תיכנסו, תרפרפו, בעזרת השם אחרי פורים, הולכים גם להיות מוצרים קשרים לפסח, אבל כרגע, יש לנו את כל האגוזים, כולם קשרים לפסח, אז אם אתם כבר מחפשות מוצרים לפסח, אז שווה מאוד, ויש עוד כמה מוצרים, פשוט תיכנסו לאתר, במיוחדים, יש מוצרים קשרים לפסח, תראו מה יש שם, שווה לנצל כבר את ההזמנה ולהזמין, וככה גם לחסוך את השליח. וזהו, בנות, אז עד חצות, היום, לכבוד יום האישה, לכבודכם, נשים אהובות, ארגנו את המבצע הזה, הרבה נשים ביקשו ממני לארגן מבצע לפרוביוטיקה, וגם שאלו אותי מתי תהיה פרוביוטיקה, ולנו ככה תקופה שאני בעצמי יצרתי פרוביוטיקה שלי, פרייבט לייבל, זה עלה, רק שתבינו, זה עלה המון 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 כסף לייצר את זה, אני כמותג פרטי, וזה לא השתלם, הייתי צריכה למכור קופסה, תבינו, קופסה אחת בין 250 ל-297, לא היה לי דרך להוזיל את העלויות, ואז הבנתי שאני חייבת למצוא חברה שהיא הרבה יותר גדולה ממני, שאני אוכל לקנות דרכה, ושאני אוכל להוזיל את העלויות, כדי שלכם זה יעלה יותר זול, ועדיין זה איכותי ברמות, הייתי באלם שמצאתי את הפרוביוטיקה הזו, ממש הייתי באלם, וזה כל כך היה כיף לגלות את זה,
אז אני באמת ממליצה בחום, גם האיכות, גם המחיר, הכל פיקס, פיקס, פיקס. בנות, תיכנסו לאתר zolbari.co.il ותזמינו. אני אשים לכם פה לינק למעלה. וזהו, ואני אאחל לכם שיהיה לכם יום, יום האישה שמח. תזכרו שאתן עוצמתיות, שאתן מהממות, שאתן באמת יכולות הכל. כמה שזה נשמע קלישאתי, אבל תכלס, אנחנו נשים, יש לנו כוחות, אנחנו רק צריכות להאמין בכוח הזה ולהוציא אותו החוצה, לתת לו ביטוי בחוץ, וכמובן גם שיהיה פורים שמח, חג שמח לכולנו, ואנחנו נתראה בעזרת השם בלייב הבא. אם אני לא ילד, אוקיי, אני בחודש שבוע 38, אני מחכה, מחכה ללדת. האמת שהייתי בטוחה שבשבת אני ילד, אבל לא, זה לא קרה. אז אני מנצלת ככה את הימים האחרונים, ואין לי, לא תכננתי יותר מדי דברים דווקא, אני יותר כזה ברוגע. אז על הדרך אם אפשר לעשות טוב ולעזור לכן, אז אתן מה זה מוזמנות. מהממת, אני רוצה לקנות בכיף, ניצה, אנחנו נשים פה לינק. בשעה טובה, אמן, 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 אמן. שכל התפילות שלכם והברכות שלכם יתקיימו. יאללה יקירות, שיהיה המשך יום מקסים, ביי ביי.